שלום חברים, אנחנו הולכים לעלות סרטון. אנחנו הולכים לשתות משקה מגעיל כל כך. רק רגע. זה הטרנד החדש של המדינה. לא טרנד, אבל תסתכלו על זה. זה בעצם דבר כזה שמוסיפים לו, זה בעצם בערכת ניסויים כזאת. מכניסים, זה בא עם סוכריות ומשקה, ואז מכניסים את זה ואז זה בעצם נוצר צבע חדש וזה חמוץ בטירוף. אוקיי, בוא ניתם. זה חמוץ וטעים. יאללה תם, עכשיו אתה תיתם. לא תיתם מהפה שלי. איפה יש כוס? אין כוס, אז כנראה שאתה צריך פתאום מהפה שלי. הוא חי בסרט, אני אשפוך לו את זה.